Боясь! Блядаем, блядаем! Блядаем! תתביישו לכם! תתביישו לכם! איזה בושה! בושה! כל המשאבים האלה על הגולשים פה, בושה! איזה בושה! פשוט בושה! בושה למדינת ישראל! בושה. על מה אתה עוצר אותו? על מה אתה עוצר אותו? על מה אתה עוצר אותו? על מה אתם עוצרים אותו? על מה אתם עוצרים אותו?